שלום לאייל אשל, אביה של התצפיתנית רוני אשל שנרצחה בשבעה באוקטובר. שלום אייל. שלום, שלום. אז כולנו בדריכות מאוד מאוד קשה, יש לומר, כוננו ספיגה מהיום הזה שמעורר בנו כל כך הרבה, אבל זהו יומכם מדי יום מאז השבעה באוקטובר. איך אתם מרגישים עם יום הזיכרון הזה? האמת שזו הגדרה הכי נכונה, ואת יום הזיכרון בעצם התחלנו בשמיני לאוקטובר. ביום ראשון, יום אחד אחרי שבת שביעי באוקטובר, כשהבנו שהרבה מאוד משאר הבנות מנחל עוז, מאותו אירוע מזעזע, כבר לא איתנו, אבל זה בטרם הבנו שרוני בעצם נעדרת. אבל אני רוצה להתחבר לאורח שלך באולפן, שישב וסיפר שהוא עמד אתמול זקוף, אז גם אנחנו עמדנו זקופים אתמול. בזמן הצפירה, בזמן הטקס אצלנו ביישוב, בצור יצחק, עם טקס מאוד מאוד מרגש שהיה אתמול, כי בסוף גם השכן שלנו, עדי שני, הוא אחד מהנופלים, והוא באמת השכן שלנו, וזה לא תרתי משמע, כי שני הנופלים האלה, גם רוני וגם עדי, ויחד אנחנו מהיישוב הקטן הזה, ואתמול עשו טקס מאוד מרגש, ועמדנו זקופים, בדיוק כמו שהאורח שלך בתוכנית סיפר קודם. וזה בעצם המסר... כן, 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 אני איתך. פשוט זה בעצם המסר לכל הילדים עכשיו שצועדים לכיוון בית העלמין כאן, בכפר סבא, שאנחנו נהיה חזקים בשבילם. אני רוצה ברשותך, מאז נפילתה של בתך, רוני, אתה הפכת לסוג של חמל של איש אחד, אתה פועל ללא הרף למען עם ישראל. בוא ספר קצת לצופים שלנו על הפעילות שאתה עושה למען עם ישראל מאז נפילתה של רוני. תראי, זה מאוד מורכב. אני חושב ש... יצאנו עם נקודה אחת שחורה משבת שביעי באוקטובר, כי זה אירוע שלא היינו צריכים להגיע אליו. ואם אנחנו מדברים על האירוע הזה שלא היינו צריכים להגיע אליו, בטח ובטח אותם אנשים שהביאו את כולנו לאירוע המזעזע הזה של שבת שביעי באוקטובר, עליהם בטח את דיברת בשאלה שכיוונת אותי אליה, ובאותם אנשים אנחנו ניגע ממש מיד לאחר יום העצמאות, שנרגע קצת וניתן קצת לאבל לשקוע, ונשים את זה טיפה בצד, כי המלחמה, באמת, המלחמה עוד לא התחילה. אני אומר את זה כאן, באולפן הזה, האנשים האלה שהביאו אותנו לשבת שביעי באוקטובר, ישלמו בדין. אני אומר את זה באופן חד וחלק. אנחנו לא נשב דקה אחת בשקט. באמת. ראשית, את האנשים שאחראים למחדל הזה מטעם הצבא, אנחנו נדיח. אני אומר את זה כאן ועכשיו. כן. אנחנו נדיח ואנחנו נפשוט אותם מהמדים. אלה לא אנשים שראויים ללבוש את המדים הטהורים האלה של צבא הגנה לישראל. באשר להנהגה, אנחנו נגרום לכך שגם ההנהגה הזאת תתחלף. אנחנו, מדינת ישראל, בהם אזרחיה, רוצים את השקט והשלווה כמו שהציפורים מצייצות כאן עכשיו. אייל, אנחנו באנו מהטקס הקודם ששודר כאן, ושמענו חלקים מצבאות הנופלים, דברים שהיה חשוב להם להגיד לנו ברגעים האחרונים לפני שנכנסו לקרב. אם רוני הייתה כותבת לך משהו בידיעה שהיא לא תהיה איתנו כאן היום, מה היא הייתה כותבת? את יודעת, זה כל כך היום ונורא, כל שני המשפטים האחרונים שלך, כי היא באמת כתבה, היא באמת כתבה, לא רק רוני, אלא שאר הבנות, כתבו חודשים אחורה, הקלידו חודשים אחורה, התריעו חודשים אחורה, אבל אף אחד לא שמע את קולן. ויכול להיות שלא היינו עומדים כאן ומדברים אני ואת כרגע. כי את כל השבת שביעי באוקטובר היה אפשר למנוע. אבל... לפחות שמישהו בהנהגה, בצבא,
יעמוד רגע ויגיד, אנחנו אחראים, אנחנו לא ראויים לכל החללים האלה. כן, אנחנו באמת כל הזמן מתפללים רק להיות ראויים לכל הנופלים והנופלות שלנו. לדעתך יש איזושהי צוואה שרוני השאירה לך במותה, משהו שאתה לוקח איתך לדרך כדי באמת להמשיך ולהנציח את זכרה? אני חייל של רוני. אני חייל של רוני על הדרך עכשיו. באמת. אני החייל שלה עכשיו. כי הבנות התאורות האלה, ביניהן רוני, זועקות מהקבר. תצילו את כבודנו העבוד. כי לא שמעו לנו כשהיינו רבתיות והתרענו. והם היו זוטרות. וזו חטא היוהרה שכולנו, שכל המערכת נגעה בה ונוגעת בה כמעט עד עצם היום הזה. כן. אז אנחנו באמת נציל את כבודן העבוד. אנחנו מדברים על רוני בלשון עבר, אבל אנחנו לצערי לא מכירים אותה. ספר לנו קצת על רוני, ביתך, על הילדה הזו. היא מאוד נוכחת. זה לא ממש בלשון עבר. היא מאוד נוכחת. היא מאוד נוכחת, היא בבית, היא חיה. החדר שלה הוא חדר עם הרבה מאוד חיים. פינת המחשב עדיין מתופעלת משם. התמונות בבית, האווירה היא תחת רוני. כן, היא מאוד נוכחת. לא נתנו לזה לחצי דקה אפילו לשקוע ולהבין שהיא איננה. תוכל לספר לנו קצת עליה, על האופי שלה, על דברים שאתה זוכר ממנה? רוני הייתה חייכנית, רוני הייתה נתינה, רוני הייתה אישה של אנשים. רוני רק טרפה את החיים ב-19 שנים ו-7 חודשים שהיא חיה. קיבלנו מתנה ומישהו דאג לקחת מאיתנו את המתנה הזאת. וזאת הייתה מתנה נפלאה, זאת הייתה מתנה עם חיוך אחד גדול. בערך מהגיל שהיא הייתה בה תינוקת. ושמחנו יחד איתה, היא שמחה בשמחת כולם. היא הייתה עטופה כמעט 24/7 לכל אורך חייה. רוני טרפה את העולם, וזה לא קלישה, זה ממש תרתי משמע, כי היא אהבה את המטבח והיא אהבה את הקולינריה, והיא אהבה את כל מה שקשור בסופו של דבר לפנים לחייך. והיא חייכה לכולם, והיא נתנה לכולם. ועם זה אנחנו צועדים בערך מהשבת 7 באוקטובר. את יודעת מה? זה לא השבת 7 באוקטובר, זה מה-9 לנובמבר, אחרי ה-34 יום שבאו לבשר לנו את הבשורת איוב הזאת שרוני הוכרזה כחלל. אז אנחנו באמת רק מתפללים להיות ראויים לנופלים והנופלות האלה שבמותם ציוו לנו. זה המשפט הכי נכון שאמרת באמת, עכשיו. באמת, באמת. שכולנו נהיה ראויים, בטח ובטח לבנות האלה, בטח ובטח לכל חלקת הקבר פה שהתמלאה. רוני הייתה פה ראשונה, כשעוד היה פה העץ הגדול בחלקת הקבר בכפר סבא. עם הצלם יראה, אז אין יותר את העץ הזה. פשוט הולכו והורידו עץ של 60 שנה אחורה. וחלקת הקבר הזאת מלאה היום, וזה פשוט מזעזע לחשוב כמה חלקת הקבר התמלאה בכל כך הרבה חללים, בכל כך הרבה ילדים טובים שיכלו להצמיח פה דור חדש וטוב במדינת ישראל. אבל אנחנו נדאג לכך שזה בעצם זאת תהיה הצוואה של כל כן. החללים האלה. כן. וזה ממש לא לשווא. אני רוצה לשאול אותך לסיום, איך אנחנו, האנשים שיושבים בבית ושומעים אותך, איך אנחנו יכולים לקחת חלק? איך חשוב לכם, משפחות השכול, שעם פשוט ישראל... פשוט תצטרפו אלינו למשימה הזאת שהיא כל כך חשובה לכל שאר המדינה, יהודים, דתיים, חילוניים, ערבים. כן, גם המגזר הערבי נמצא בתוכנו עם שכול ואבל, כי גם חלק מהמגזר הערבי... נגעה בו הזוועה הזאת של שבת 7 באוקטובר. אז תצטרפו אלינו לדרך הזאת, לשינוי הזה שאנחנו נעשה בצהל, לשינוי הזה שנעשה בהנהגה. אנחנו עם הרבה מאוד רוח גבית מאחורה. אייל אשל, אביה של התצפיתנית רוני אשל, שנרצחה ב-7 באוקטובר. קודם כל, תודה רבה ששוחחת איתנו. אנחנו כמובן משתתפים בצער המשפחה. ולא אמרנו מילה אחת על פוליטיקה. כי זה לא היום לדבר על פוליטיקה. אני בטוחה שעוד נשמע. זה ימין, שמאל, חילוני, דתי, ערבי, יהודי.
אין פה פוליטיקה בכלל, וזה המדינה המופלאה שלנו צריכה להבין. אנחנו לא שם. אנחנו כן צועדים למדינה יותר טובה, שהציפורים ימשיכו לצייץ. אמן, אמן, עם התפילה הזו שלך. תודה רבה לך. אנחנו ניפרד ובאמת באמת נתפלל להיות ראויים לכל הגיבורים והגיבורות האלה שלנו. תודה, תודה לך על השיחה הזו. תודה לך, תודה על הבמה שנתת לי.